אנחנו ממשיכים במסע המופלא מעמקי השכבות הגיאולוגיות לכיוון ההווה, ואני רוצה להתחיל את ההרצאה היום עם משהו שבעצם דיברנו עליו בפעם הקודמת, ולדבר על אותו רצף הדרגתי שכמעט ואין יכולת להצביע לאורך הרצף הזה, להצביע היכן משתנה מין אחד או היכן קורית הטרנספורמציה ממין אחד למין אחר. דבר שצפוי מעצם התיאוריה ההתפתחותית. הדבר הזה הוא יותר מדי חשוב בשביל שנדבר עליו ונבטל אותו כלאחר יד, כמובן מאליו. אני רוצה פשוט להדגיש את זה. בפעם הקודמת דיברנו אל מה שמוליך אל הומו ארקטוס, נושא ההרצאה של היום, ודיברנו על הומו הביליס ועל כך שהוא באמת תחילת ההוויה של מה שאנחנו קוראים ענף התפתחותו של הומו. יצור קטן ממדים, הנפח בקושי עובר את 600 ה-CC, אותו מועדון רב חשיבות, יחד עם זה הפנים מאוד פרימיטיביות, בשונה ממה שהכרנו אצל קרובינו המגושמים יותר. אותו ספסימן מראה במבט מהצד, מראה כבר את תחילתו של המצח. כל הדברים האלה כמובן ביטוי מובהק, כל הטופוגרפיה או כל האנטומיה של פני הגולגולת ושל קופסת הגולגולת, כמובן ביטוי מובהק לעלייה ההדרגתית בנפח המוח. רואים את הדבר הזה גם מלמעלה, ורואים יפה מאוד כיצד עדיין אנחנו רואים את רכסי גבות העיניים, אותם רכסים שבהיעדר נפח מוח גדול, כפי שזה קורה אצלנו, אנחנו נראה את זה מיד, בהיעדר נפח מוח גדול הם עדיין בולטים למדי כמעט כמדפים שנשלחים מקופסת הגולגולת קדימה, מכסים את ארובות העיניים. ודיברנו על כך שבהדרגה אנחנו עדים לטרנספורמציה, לשינוי של עלייה הדרגתית בנפח המוח, מבלי שאפשר יהיה להכריע את השאלה, במיוחד כשמדובר במאובנים, להכריע בצורה חד-משמעית את השאלה האם אנחנו עדיין מדובר במין אחד, או האם כבר בעצם אנחנו חורגים מעבר לווריאציות שמאפיינות את המין כפי שאנחנו מכירים אותו בהגדרה הביולוגית, ועוברים כבר למשהו אחר. ואותן גולגלות מסתוריות שדיברנו עליהן, הגולגלת הזאת, הזכרתי את מספרה הקטלוגי 1470, זו אחת הדוגמאות לכך. והבאתי עוד כמה וכמה דוגמאות. אנחנו יכולים לראות, נפח המוח הוא כבר בין 700 ל-800 cc, ובהדרגה אנחנו באמת מגיעים להומו ארקטוס, שנפח המוח הוא כבר 900, אפילו יותר, אצל חלק מהספסימנים. ולא משנה, הדבר שצריך להיות מובן, זה לא משנה אם אנחנו לוקחים את המודל שקראנו לו באחד השיעורים הקודמים, המודל האנה-ג'נטי, כלומר, כאשר מין אחד הופך למין אחר, למין שלישי, רביעי, ומגיע עד ההווה, מודל מאוד נאיבי ומאוד, מה שנקרא, מיושן, old fashion. או אם אנחנו ניקח את המודל שעדות המאובנים הולכת ככל שאנחנו מכירים אותם יותר ויותר, הולכת ומאששת את המודל הזה יותר, זה המודל הקליידוג'ני. זה מודל שמין אחד מתפתח מהמין השני, מתפתח מהמין השלישי, וכך הלאה וכך הלאה. ובעצם אפשר לראות את המודל הזה, מאחר וענייננו זה יצור מסוים שאחריו אנחנו עוקבים, אפשר בעצם לראות אותו כמעין מרוץ שליחים, כאשר המקל עובר מאחד לשני, כאשר המקל עובר מרץ אחד אל הרץ השני, אל הרץ השלישי, אנחנו, כל מה שמעניין אותנו במעקב אחרי מין מסוים, זה המעקב אחרי אותו מקל
שמועבר מרץ אחד לרץ השני. הרץ שמעביר את המקל, הרץ שמעביר את המקל לחברו הבא בתור, יכול להגיע, יכול להיכחד בעבר, כלומר יכול להפסיק את מרוצו בנקודה הזאת, יכול מכוח האינרציה, יכול להגיע עד קו הסיום, זה כבר לא מעניין אותנו. הדבר שחשוב ומעניין אותנו זה באמת מהלכו של המקל לאורך סדרה של התפצלויות. וזה באמת הרצף. זה באמת המודל שהמאובנים, שהופכים להיות יותר ויותר מרובים, עומדים לרשותנו, זה המודל שהולך ומתעשר. גם כך, בין אם מדובר במודל הזה ובין אם מדובר במודל הזה, צריך להיות ברור לכולם שלא היה מצב כזה שאמא הומו הביליס, מאותם יצורים קטנים עם נפח המוח של 600 cc, בוקר אחד או ערב אחד או לילה אחד תלד הומו ארקטוס. הדבר הוא מאוד מאוד הדרגתי, ואת הדבר הזה ניסיתי להדגיש שוב ושוב בשיעור הקודם. הפעם אני מסתייע באותו שעון מפורסם שאנחנו הכרנו אותו לפני חדשות מבט, היה השעון האפוקליפטי הזה שגוואלד, מה מצפה לנו תוך כדי זה שהוא הולך וסוגר את הזמן. אם נסתכל בעצם על הסרט של השעון הזה, אנחנו נראה שבעצם אנחנו לא מסוגלים להגיד בין שתי מסגרות, אנחנו לא מסוגלים לראות מה בעצם קרה. השינוי הוא כל כך קטן, אנחנו לא מצליחים לראות מה קרה בין שתי מסגרות. אבל ברגע שחסר לנו קטע מסוים מהסרט, בקלות אפשר להגיד שזה 12:10, וכאן מדובר ב-12:15. וזה הדבר שצריך להבין, לפעמים אנחנו מצרים על זה שאין לנו את כל הרצף, מאחר ובעצם כל ייעודנו וכל תפקידנו זה לתעד את הרצף, אבל מצד שני אנחנו נהנים מהעובדה הזאת, כי ברגע שחסר לנו משהו ברצף, התשובה לגבי האם מדובר במין כזה או במין אחר היא מאוד מאוד פשוטה. אין לנו את דרגות הביניים, אין לנו את האב, את בנו, את נכדו, את נינו. ואם היה לנו את המצב הזה, האוטופי הזה, הרי לא היינו מסוגלים להצביע היכן המעבר בין הומו הביליס להומו ארקטוס. וזה דבר שחשוב מאוד לתלמידיי, אני משנן את זה שוב ושוב, חשוב מאוד להבין את העניין הזה. וכמובן, זו גם שיקופית מהפעם הקודמת, כמובן שאמת המידה שאיתה אנחנו מצוידים בשביל להכריע את ההכרעות האלה, האם מדובר באמת ביצור שכל המאובנים שאספנו, האם לגיטימי לשבץ את כולם כמין אחד, או אולי חלק מאותם יצורים כבר חורגים מאמת המידה שבה אנחנו מצוידים, שנותנת לנו את המושג לגבי הווריאציה של מין על פי מה שאנחנו מכירים כיום. לכן חשוב מאוד אותו שינון, אותו לימוד אינסופי שאנחנו כל הזמן מתרגלים את עצמנו בשביל לקבל מושג, במיוחד כאשר מדובר במאובנים, במיוחד כאשר מדובר רק בגולגלות או בשלד, כי רק דרך הווריאציות שאנחנו מכירים, הווריאציות שקורות בשלד של אוכלוסייה שאנחנו מכירים כבאה ממין אחד, רק כך אנחנו מצטיידים בקריטריון הכל כך חשוב הזה, הקריטריון המורפולוגי שמאפשר לנו לזהות את המין ברקורד המאובנים. וגם אז יש את הבעיות, אותן בעיות שדיברתי, ואין שום סיבה לבוא אלינו בטענות, משום שככל שטענות שאנחנו לא יודעים כביכול מה אנחנו עושים, משום שמעצם טיבו של התהליך האבולוציוני הוא מאוד איטי, מאוד הדרגתי, ואם כי לפעמים הוא מואץ ולפעמים הוא מאט את מהלכו, עדיין אנחנו לא נוכל להפריד מורפולוגית, אנטומית, בין אב, בנו, נכדו ונינו וכך הלאה. וזה דבר שבאמת ביקשתי להדגיש שוב פעם.
חדי העין שבעיניכם שמו לב שהולך ונפער פער מסוים בין התוכנית שפורסמה לבין איפה שאנחנו עומדים היום. אני מבטיח לכם, ראשית אני מתנצל על הפער הזה, והדבר השני שאני מבטיחכם שהפער הזה יחזור ויצטמצם לקראת סוף הסדרה. והנושא היום זה הומו ארקטוס. הומו ארקטוס בשמו המקורי היה פיתקנטרופוס ארקטוס. וכמובן שהדבר הזה מיד מחזיר אותנו לאחת השיקופיות הראשונות שאיתה התחלתי את הסדרה, זה אותו זואולוג גרמני מפורסם וידוע, מאוד ססגוני ומאוד פלמבויאן, ארנסט הקל. ארנסט הקל, אם אתם זוכרים, נקט בצעד חסר תקדים בביולוגיה בכך שטבע שם ליצור שעדיין לא נתגלה מעולם, והוא זה שנתן את השם פיתקנטרופוס. הוא קרא לו פיתקנטרופוס אלאולוס, השם הזואולוגי הרשמי, וזה ליצור שעדיין בכלל לא נתגלה. והדבר הזה, כבר דיברנו על זה, זו בעצם פרדיקציה מדעית מאוד מעניין, בין אם הוא היה מודע לכך שהוא עושה פרדיקציה מדעית לשם פרדיקציה, או הוא פשוט היה כל כך בטוח בתיאוריה האבולוציונית של דרווין, כי הוא באמת היה אחד מגדולי תומכיו. כך או כך, הוא נתן את השם פיתקנטרופוס. ומאחר והוא, שימו לב, הגיבון הזה, מאחר והוא היה משוכנע שקרובינו באותם ימים, עוד אי אפשר היה להכריע במחלוקת הזאת, הוא היה משוכנע שזה אולי הגיבון או האורנגוטנג, האסייתים, הם קרובינו המיידיים, לא הצ'ימפנזי ולא הגורילה. מאחר והוא היה משוכנע, והוא היה דמות מאוד מאוד דומיננטית ומשפיעה, במיוחד במה שנקרא היבשת באירופה, אז כמובן אלה שניסו בעצם לאשש בצורת מאובנים, לאשש בצורה פיזית את התיאוריה הדרוויניסטית, הלכו לחפש את המאובנים, כל אחד בהתאם לגורו שלו. אלה שחשבו שדרווין צודק, זה קרה הרבה יותר מאוחר, שדרווין והקסלי צודקים, כלומר הצ'ימפנזי או הגורילה, האפריקאים, הם אלה הקרובים לנו ביותר, הלכו לאפריקה לחפש את קרובינו המאובנים שם, ואלה שסברו שהקל צודק וזה האורנגוטנג או הגיבון, הם הקרובים לנו ביותר, הלכו דווקא למזרח הרחוק, לסומטרה, איפה שהאורנגוטנג בעצם חי כיום. האורנגוטנג חי עד לפני שנים לא רבות, מדובר בסך הכל על 50-60 אלף שנה. הוא חי גם בסין ובווייטנאם, והשרידים שלו נמצאים שם במערות בכמויות גדולות מאוד. בכל אופן, תלוי, כפי שאני מנסה להדגיש, תלוי מי היה הגורו שלך. ובכן, הקל היה הגורו של קצין רפואה הולנדי בשם יוג'ין דובואה. יוג'ין דובואה שמע כמה מהשיעורים של הקל, שמע את פיתקנטרופוס, שמע על פיתקנטרופוס, הבין שמדובר כאן באיזה דמות היפותטית עדיין, והוא גמר עומר בדעתו ללכת ולחפש את אותה חוליה חסרה. כל העניין של פיתקנטרופוס היה וייג, היה מעורפל למדי, אבל עדיין הוא היה משוכנע שהקל הוא זה שצודק באשר לקרבתנו המיידית לאורנגוטנג. הוא נסע לכיוון אינדונזיה. היה גם צד פרקטי מבחינתו, הוא היה הולנדי, ובאותה תקופה הולנד שלטה באזור, וזה היה לו נוח מאוד להישלח כקצין רפואה, כרופא, לאזור מאוד מאוד נידח של אי גדול, יאווה. הוא הגיע לשם, אני רק אכיר לכם את יוג'ין דובואה, כנער צעיר, היה יפה תואר. אנחנו מכירים את כל ההיסטוריה שלו, היסטוריה טרגית במידה מסוימת, אתם תראו למה הכוונה יותר מאוחר.
טרגית במובן אקדמי. הוא החליט לנסוע ליווה, ושנים רבות היה עסוק בלחפש מאובנים, והנה ב-1894, כמדומני, נתגלה שבר הגולגולת הזה, שאינו אלא החלק העליון של קופסת המוח. ומיד הוא שם לב שמדובר כאן באמת ביצור שנפח המוח שלו, אם כי הכל, הרבה מאוד מהגולגולת הרוס, הפנים חסרות, אבל מיד הוא שם לב שמדובר במשהו רב משמעות, והוא היה משוכנע שהוא מצא את פיתקנתרופוס. הוא מצא את פיתקנתרופוס לא רחוק מהגולגולת הזאת, ובלי קשר הדוק לגולגולת נתגלתה גם עצם ירך, במקרה גם פתולוגית, עם איזה גידול גדול, אבל עצם הירך הזאת שנתגלתה באותה שכבה, באותו מקום שנקרא טרניל, אין ספק, וגם כמובן יוג'ין דובה ידע את הטריק הזה. כל מה שהיינו צריכים לעשות, מה שהוא היה צריך לעשות, זה להציב את עצם הירך הזאת על השולחן ולשים לב לזווית הנסיעה, ההתכנסות לכיוון הברכיים, נושא שכבר דיברנו עליו בשיעורים הקודמים. הוא גילה את הגולגולת הקטנטנה הזאת יחד עם עצם ירך שמעידה על עצמה שמדובר כאן ביצור שהולך זקוף. לכן הוא שלח מברק מאוד מאוד מפורסם, ואז כל מילה כמובן עלתה כסף. המברקים היו מאוד מאוד תמציתיים. הוא שלח מברק למורו ורבו, הלא הפורמלי אבל לפחות האינטלקטואלי, ארנסט הקל, שחי בגרמניה. שלח לו מברק ואמר לו: מצאתי את פיתקנתרופוס, והוא קרא לו פיתקנתרופוס ארקטוס. ארקטוס במשמעות של זקוף, עומד על שתיים. אנחנו יודעים, הרי כבר כל אלה שבאדיקות רבה משתתפים בשיעורים, אנחנו יודעים שהליכה זקופה קרתה הרבה הרבה לפני התגלית הזאת, אבל זה כמובן לא היה ידוע לו, ולכן הוא נתן לו את הכינוי פיתקנתרופוס ארקטוס, בלי לדעת שבעצם הליכה זקופה כבר קרתה הרבה הרבה שנים לפני כן. למה אני מזכיר את הנקודה הזאת? כי הקוד של המינוח הטקסונומי מחייב אותנו עדיין להשתמש בשם הזה. ולמרות שפיתקנתרופוס כבר שינה את שמו מסיבות לגיטימיות, אנחנו עדיין קוראים ליצור שהיום אנחנו קוראים לו הומו ארקטוס, ואנחנו תקועים עם המונח ארקטוס רק משום שהקוד הזה מחייב אותנו להישאר עם השמות האורגינליים שניתנו לאותם יצורים בעבר. מעניין ש מבין המעטים שמיד חיבקו את הממצא הזה כמאוד חשוב היה הקל עצמו, וזה עזר מאוד לקצין הרפואה הצעיר הזה, בגלל שהקל היה באמת דמות מאוד מאוד משפיעה באירופה. הוא שלח לו מברק בחזרה: איחולי למגלה הפיתקנתרופוס מזה שהמציא אותו. כך המברקים האלה נכנסו להיסטוריה. אבל הסיפור היה קצת יותר עצוב, כפי שרמזתי, סליחה, רק בסדר. הסיפור היה קצת יותר עצוב. אנחנו, כן. זה המקום, דרך אגב, בטריניל, כמויות עצומות של חומר גיאולוגי הוסרו מהאתר הגיאולוגי הזה. זה לא אתר ארכיאולוגי, אלא זה אתר גיאולוגי עם הרבה מאוד מאובנים אחרים, אבל מאז שנתגלתה קופסת המוח הזאת ועצם הירך, לא נתגלה שום דבר נוסף.
למרות כמויות אדירות היום, בממדים של חפירות היום, זה פשוט אין לכזה דבר אח ורע במציאות של ההווה. זה המקום, ואני אומר שהסיפור היה במידה מסוימת קצת יותר טרגי, אקדמית, משום שכאשר יוג'ין דובואה הביא את הגולגולת ואת עצם הירך לאירופה השמרנית של אותה תקופה, היו הרבה מאוד אנשים שבעצם טענו שלא, הוא לא מצא את הפיתקנטרופוס המובטח. הוא, עצם הרגל, עצם הירך, היא אכן שייכת לאיזה הומינית שאנחנו לא מכירים, אבל כיפת הגולגולת הזאת היא לא שייכת להומינית. ובין האנשים, שהתנגדו לממצא הזה, היו אנשים באמת בעלי השפעה גדולה מאוד, כולל רודולף וירחוב, שהיה אבי הפתולוגיה המודרנית, איש מאוד מאוד בעל השפעה באירופה. הוא גם היה אדם שהתנגד התנגדות מאוד מאוד נמרצת לתיאוריית האבולוציה של דרווין. הוא גם האדם שנכנס להיסטוריה כשנתגלה הניאנדרטל עוד לפני כן, ואנחנו נגיע לנקודה הזאת. הוא הסתכל על גולגולת הניאנדרטל, וברוב שחצנותו קבע שמדובר כנראה בגולגולת של איזה אימבציל או חייל רוסי. זה מה שהיה. וכמובן כל הדברים האלה הם בקונטקסט הלאומניות האירופאית של אותה תקופה. הדבר החשוב לזכור שהוא היה מתנגד גדול לתיאוריית האבולוציה. ולמרות שהדברים האלה היום מעוררים חיוך, אנחנו צריכים לזכור את הקונטקסט שבתוכו אותם מדענים פעלו. וירחוב היה שמרני מאוד, והתיאוריה האבולוציונית, לדרוש מהאנשים להבין שמין אחד התפתח למין אחר, זה היה כמעט כמו לדרוש, וזו הדוגמה של פילוסוף המדע, שאת שמו הרגע שכחתי, טען שלבוא לשכנע אותם שהמספר 3 היה קודם מספר 2. המספר 2. זה היה דבר שפשוט לא נתפס על הדעת. פשוט לא נתפס על הדעת. לא נתפס בדעת. ולכן, למרות שכל הדברים האלה מסופרים כאנקדוטות היום וכולם מחייכים, צריך לזכור ולתת להם קצת את הקרדיט. עדיין הקל עמד מוצק כסלע מאחורי התגלית, והוויכוח היה גדול מאוד והתמשך הרבה מאוד שנים. אתם רואים שבעצם דובואה מת ב-1940. זה בעצם המצבה שעל קברו. אפשר לראות את עצם הירך הזאת, הכפילו אותה ב-2, ואת קופסת הגולגולת הקטנה הזאת. ומה שאצלנו שמים אבנים, אצלו שמו מאובנים על פני הקבר עצמו. הוויכוח היה מר ונמהר, ובמשך שנים היו כאלה שטענו, בסדר, הרגל היא באמת של הומיניד, אבל הגולגולת היא קרוב לוודאי של גיבון ענק, גיבון שנכחד. גיבון הוא אחד מקופי העל, ובאמת קופסת הגולגולת הייתה מאוד נמוכה ומאוד ארוכה ומאוד רחבה, וכל הדברים האלה באמת הזכירו במידה מסוימת את הגיבון הקטנטן שאנחנו מכירים היום. הגולגולת של הגיבון המודרני היא בסך הכל בגודל האגרוף שלי, לא יותר גדולה מהאגרוף. אבל כאן דיברו על זה, בכל זאת זו גולגולת הרבה יותר גדולה, דיברו על זה שהוא מצא בעצם גיבון ענק, גיבון שעדיין לא מכירים אותו, אבל גיבון שחי בעבר, ובמשך שנים הוא עמד והתגונן כנגד הטענה הזאת, ולקראת סוף ימיו, הוא האריך ימים, אבל לקראת סוף ימיו, וזה האספקט הטרגי, הוא בסוף שינה את דעתו, וטען, והכיר בכך שאולי יש משהו במה שכולם אומרים. והוא
וזה האספקט הטרגי שלו, האקדמי, זה שהוא נפטר ומשוכנע שבאמת הוא הגזים קצת בתחילת דרכו כצעיר, הוא הגזים קצת בטענות שלו, ובסך הכל הוא מצא גיבון. היום אנחנו יודעים כמובן שהוא צדק והקל צדק, ומי שעזר כמובן לאשש את הטענה שלהם, את הטענה האורגינלית שלהם, היו ממצאים נוספים שהחלו להתגלות בתחילת שנות ה-20 של המאה הקודמת, ממצאים שגם הם הגיעו מהמזרח הרחוק, גם מיווה ובעיקר מאתר מאוד מפורסם שנקרא ליד פקינג, אתר שנקרא צ'וקוטיין, לא שאני יודע סינית, אבל אנחנו יודעים שמשמעות השם זה מערת הדרקון. והמערה הזאת, שבמשך שנים רבות נחצבה על ידי, רוקחים סינים, מאחר והמאובנים שיצאו, מאובנים לא של אדם, אבל מאובנים שיצאו מתוך הסדימנטים של המערה הזאת, שימשו אותם למרקחות שונות ולסמים שונים. המערה הזאת הייתה ידועה הרבה מאוד שנים, אבל בתחילת שנות ה-20 של המאה הקודמת החלו גם להתגלות גם גולגלות וגם שיניים וגם לסתות של הומינידים. והם באמת נראו, כמו אותה גולגולת אורגינלית שמצא יוג'ין דובואה בג'אווה בטריניל. וכמובן שהיום אין ספק, גם בשנות ה-20 כבר התבססה באמת ההכרה שדובואה צדק בטענתו האורגינלית, ואנחנו מכירים, תוך כדי המאמצים הגדולים לחקור את אותם אתרים, אנחנו מכירים את מה שנקרא השלב האבולוציוני בהיסטוריית האדם, השלב שנקרא הומו ארקטוס. השם פיתקנטרופוס ננטש, והשם הומו ארקטוס הוא זה ששריר וקיים, הם בעצם שמות זהים. מי שעזר מאוד לבסס את הטענה הזאת, הוא רופא יהודי שברח כל עוד נפשו בו מגרמניה, ואדם בשם פרנץ ויידנרייך. אני כמובן לא הכרתי אותו אישית, אבל הכרתי, חלק ממוריי הכירו אותו אישית, בתור ילדים הכירו אותו אישית. אדם נעים הליכות, בעל ידע פנטסטי. הוא החל את דרכו כהמטולוג, ולאחר מכן עבר לאנטומיה, לימד אנטומיה שנים רבות בפרנקפורט, והשמועה אומרת שתלמידיו החביבים בשנות ה-30 של המאה הקודמת זרקו אותו מהקומה השנייה של בית ספר לרפואה, ואז הוא הגיע למסקנה שזה לא מקום בשבילו. והוא נדד, כמו הרבה מאוד פליטים, הוא לא הגיע לישראל, הוא לא היה ציוני לצערי, הוא נדד והגיע בעצם לסין הרחוקה, והחל ללמד אנטומיה בקולג' הרפואי של פקינג. וזה צירוף המקרים הזה, הביא אותו באמת לצומת מאוד מאוד חשובה בסיפור האבולוציה של האדם, כי יחד, בזמן שהוא הגיע לשם, כבר היו מוכרות חלק מהגולגלות מאותה מערת הדרקון, ומאחר והידע האנטומי שלו היה מופלא, ואני אומר את זה בכל ההרצה שיש לי אליו, הידע האנטומי היה מופלא, הוא קיבל לידיו את המשימה הלא פשוטה של לתאר ולהעריך את המשמעות הביולוגית של אותם מאובנים. והדבר שהוא עשה, הוא היה באמת דבר נפלא. בסופו של דבר, קודם מכיר לכם אותו, זה פרנץ ויידנרייך, אדם שבאמת
מושא להערצה בקרב כל אנשי המקצוע שלנו, בגלל שבאמת התיאורים האנטומיים שלו והתפיסה האנטומית שלו והאובזרבציות שלו הם דברים שאין להם מקביל היום. יחד עם זאת, אני רוצה בכל זאת להזכיר דבר חשוב, דבר מאוד משמעותי, ולמרות שחוקרי או ההיסטוריונים של המדע מזהירים אותנו מפני ביקורת של אנשים בהיסטוריה על פי הקריטריונים שלנו היום, אני מוכרח להגיד שתפיסת העולם שלו כביולוג לקטה בחסר, ואין לדבר הזה, הצדקה. הוא היה אחד מאסכולה שלמה של מדענים, של פלאונטולוגים, בעיקר אלה שעסקו באבולוציה של האדם, שנקראו, אנחנו קוראים להם היום אורתוג'נסיסטס. מה זאת אומרת? הם האמינו בכל ליבם, הם האמינו שבעצם לאבולוציה יש כיוון, לכיוון איזושהי נקודה באופק, כיוון איזה מין נטייה מסתורית בתוך האורגניזם עצמו לכיוון איזושהי שלמות. למה אני אומר, למה הדבר הזה הוא לא נסלח ובכל זאת ניתן לבקר אותו? בגלל שזה כמובן ההפך הגמור ממה שדרווין בעצם הציע. דרווין הציע שלאבולוציה אין לה כיוון, אין לה תכלית ואין לה מטרה. וזאת נקודה קטנה, אולי יותר מקטנה, שבאמת מעיבה על הערכה הגדולה שיש לנו לפרנץ ויידנרייך. בכל אופן, תרומתו היא אדירה. אני דיברתי על המונוגרפיות שלו, אני רק אזכיר, המונוגרפיה הזאת שיצאה בז'ורנל סיני בשנות ה-30, אנחנו יכולים לראות פלאונטולוג'יקה סיניקה, ז'ורנל מאוד מאוד נידח ושכוח אל, הוא הפך להיות מאוד חשוב עם הפרסום, הוא קרא לו, ליצורים האלה, הוא קרא סיננטרופוס פקיננזיס, נתן לו שם אחר, כולם היום מסכימים שמדובר בהומו ארקטוס. התיאורים הם נפלאים, גם התיאורים הכתובים וגם התיאורים המצוירים. ויש לנו כאן סדרה גדולה מאוד של גולגלות, רובן שבורות כמובן, אבל יש לנו כאן באמת תיאור מפורט עם תיאור גרפי מפורט להפליא. ולמה אני מדגיש את הדבר הזה שוב ושוב, אתם מיד תבינו, אני רק רוצה להרשים אתכם, גולגולת, הומו ארקטוס, הגולגלות האלה הן גולגלות שכבר נפח המוח שלהם הוא 900, אולי אפילו קצת יותר, חלק מהספסימנים כבר עוברים את ה-900 ואפילו עוברים את ה-1000cc, עדיין רחוק מה-1400 או 1500cc, שזה נפח המוח שלנו. אנחנו רואים כבר גולגולת מעוגל גדולה למדי, מעוגלת למדי, ואנחנו יכולים לראות שנפח המוח עדיין לא היה בו די בשביל למחוק את רישומם של רכסי גבות העיניים. אנחנו נדבר על רכסי גבות העיניים בעוד כמה דקות, אבל בשלב זה אני רק רוצה להרשים אתכם עם הדבר הזה. הוא עשה גם סדרה של העתקים ממולאז'ים מאוד מאוד מדויקים. ההעתקים האלה הם העתקים מדעיים לכל דבר, והם מדויקים ונהדרים בביצוע שלהם. אתם יכולים לראות, אחד מהם נמצא אצלנו במחלקה, אתם יכולים לראות, זה מבט על בסיס הגולגולת, אותה גולגולת שראינו קודם, אתם יכולים לראות את מספרה, אני לא מצליח לראות את זה, אבל אפשר לראות את הגולגולת של סיננטרופוס פקיננזיס, קל מהלוקוס הזה והזה, 1900,
1936, ושימו לב, שוחזר או שבוצע על-ידי פרופסור פרנץ ויידנרייך, דמות באמת, דמות אגדתית. ואנחנו רואים גם את הרישומים הסיניים שרצים כמובן בכיוון אחר, ואני לא יודע מה כתוב שם, לא יודע, אבל זה פשוט אחת הדוגמאות. ולמה אני מדגיש את הסיפור הזה שוב ושוב? בגלל שבעצם מכלול המאובנים החשוב הזה הוא המס על סירה, על אונייה של המרינס האמריקאי בסוף שנות ה-30, פשוט בשביל לחלץ גם את הזרים שנמצאו בפקינג באותה תקופה וגם את המאובנים יקרי המציאות האלה, לחלץ אותם מפקינג ולהציל אותם מהפלישה היפנית שהתבצעה באותם שנים. והסיפור הטרגי של אותו מכלול שאנחנו קוראים לו איש פקינג, אנשי פקינג, סופו הטרגי של הסיפור הזה זה שהאונייה של המרינס שעליה הועמסו כל הארגזים יקרי המציאות האלה, ארוזים ומרופדים בהרבה מאוד חומר שישמור אותם, האונייה הזאת בעצם הוטבעה וטבעה, ועד היום, למרות שכמה וכמה ספרים יצאו, ספרים שאפשר לקרוא אותם כמו ספרי ריגול או ספרי הרפתקאות, עד היום אנחנו בעצם לא יודעים היכן האוסף המופלא הזה. פרנץ ויידנרייך עצמו הגיע לניו יורק יחד עם סדרת ההעתקים שהוא עשה, וסדרת ההעתקים האלה נמצאת היום ב-American Museum of Natural History. היא מתחשבים בה או מתייחסים אליה כאל האורגינלים ממש. הם נמצאים במגירות מוגנות, הם נמצאים במגירות מרופדות להפליא, ובאמת הם אלה שמשמשים האורגינלים של היום. אין לנו פשוט את האורגינלים. רק להוסיף כמה אנקדוטות היסטוריות. כאשר ניקסון נסע לסין בתחילת שנות ה-70, אני חושב שזה היה ב-69, נסע לסין וקיבל מהסינים את הפנדות הידועות. הוא ניסה לברר, וה-FBI וה-CIA התגייסו למשימה הזאת, ניסה לברר אולי בכל זאת הגולגלות של איש פקינג הגיעו לארצות הברית בדרך כזו או אחרת, והוא קיווה מאוד לקחת אותם במסע ההיסטורי הזה, לקחת אותם בחזרה ולהציג אותם בפני הסינים. אבל הניסיון הזה, למרות חקירה מאוד מאוד אינטנסיבית, הניסיון הזה העלה חרס, ועד היום אנחנו לא יודעים בעצם היכן הגולגלות האלה. ובכן, נכיר לכם, זה אחת הגולגלות בשחזורו של פרנץ ויידנרייך. אני אכיר לכם את הומו ארקטוס. אפשר לראות כבר שהומו ארקטוס הוא אוטוטו כבר בן אדם. עדיין אם הוא עולה לאוטובוס היום, אני בטוח שכל אחד יסתכל עליו בצורה מאוד מאוד חשדנית, ולא רק אצלנו. זאת אומרת, נפח המוח שלו הוא 900,000 cc. אנחנו יכולים לראות את רסי גבות העיניים, ביטוי לנפח, ככה אני חושב, ביטוי לנפח המוח הצנוע עדיין. אנחנו יכולים לראות, אין לו את אותה קרבולת שאנחנו הכרנו אצל האוסטרלופיתקים, אבל יש לו איזה מין התעבות בחלק העליון של הגולגולת, אין לה ולא כלום עם שרירי הלעיסה. אנחנו לא מבינים בדיוק מה המשמעות של הדבר הזה. יש להומו ארקטוס, יש עוד כמה וכמה מהרכסים הבולטים האלה, אנחנו רואים אותם פה, נקרא טורוס אנגולריס, ואותו הדבר בחלק האחורי של הגולגולת, שנקרא טורוס טרנסברסוס. כל הדברים האלה מאפיינים מאוד
את הומו ארקטוס. פרנץ ויידנרייך דיבר הרבה מאוד על הסממנים האלה וניסה לתת להם משמעות פונקציונלית. אנחנו לא יודעים מה בדיוק משמעותם. אנחנו יכולים לראות הפנים כמובן פנים פרימיטיביות, ולמרות שבאמת הוא מתחיל כבר להזכיר את האדם המודרני, אם כי עוד רבה הדרך, אנחנו יכולים לראות את רכסי גבות העיניים והתעלה שמפרידה אותם משאר המצח. זה דבר מאוד מאוד חשוב לזכור ולהבין. יש חריץ מוגדר וברור שמפריד את רכסי גבות העיניים משאר המצח. והדבר הנוסף, לא שזה מפתיע, אבל אני כבר רוצה לציין את הדבר הזה, העובדה שהלסת שלו היא חסרת סנטר. הלסת חסרת סנטר, סנטר במילים אחרות, סנטר הוא סממן אופייני של הומו ספיאנס בלבד. רק לנו יש את הסנטר. ואני כבר הזכרתי את הדבר הזה באחד השיעורים הראשונים. זה כנראה נובע, אם כי יש עוד כמה הצעות להסביר את נוכחותו של הסנטר, זה כנראה נובע מההתכווצות המקסימלית של מערכת הלעיסה ושל השיניים שלנו, ההתכווצות שמביאה מצד אחד לבליטת הסנטר ומצד שני לבליטת האף הגדולה שמאפיינת רק את הומו ספיאנס. גם כשמסתכלים על הגולגולת במבט מאחור, אנחנו רואים שאין לה את צורת הפעמון הקלאסית. אנחנו יכולים לראות שהרוחב המקסימלי של הגולגולת בעצם מטפס למעלה לאורכו של קיר יחסית זקוף, ורק בחלק העליון אנחנו רואים כיצד הקונטור נשבר לכיוון קו האמצע. כמובן ביטוי מובהק לעלייה בנפח המוח. אצלנו הרוחב המקסימלי של הגולגולת מצוי בצורה מאוד מוגדרת, הרבה מעל רמת בסיס הגולגולת. אז כאן כל הדברים האלה אנחנו רואים אותם, או צריך להתייחס אליהם כאל שלבים לקראת מה שיגיע יותר מאוחר. כשמסתכלים על הגולגולת מלמעלה אפשר לראות את רכסי גבות העיניים מאוד בולטות, כמעט כמדף שיוצא מהמצח. גם במבט הזה אפשר לראות יפה מאוד את החריץ המאוד מוגדר, המאוד התוחם בצורה מאוד יפה את רכסי גבות העיניים הבולטות מאוד לעומת המצח הזקוף, אבל עדיין לא זקוף כפי שהוא אצלנו. והדבר הזה חוזר על עצמו שוב ושוב, אנחנו רואים את הדבר הזה. זה לעומת שום שריד וזכר בגולגולת שלנו, אין לנו כלום מרכסי גבות העיניים. אנחנו יכולים לראות במבט מהצד, אפשר לראות יפה מאוד כיצד הגולגולת היא ענקית. אם היינו אורחים ממרס ומסתכלים על הדבר הזה בפעם הראשונה, זה היה נראה מאוד גרוטסקי ומאוד מאוד מוזר, אבל אנחנו כמובן התרגלנו לזה. ואנחנו יכולים לראות שמעל העיניים יש לנו את המצח הזקוף, הגולגולת היא ענקית בגודלה, והיא כמובן עגלגלה ונפוחה בהשפעת נפח המוח שנמצא בתוכה. אני רוצה עוד פעם לחזור לשני המודלים האלה ולציין בתקופה של ויידנרייך וקצת אחריו, המודל הזה לא היה המודל המקובל. היו כמה נחשונים שהעזו להציע את הדבר הזה, אבל בדרך כלל המודל היה מודל אנג'נטי, מודל של סולם, מודל שמין אחד עובר טרנספורמציה למין אחר, עובר טרנספורמציה למין אחר וכך הלאה. וכמובן היה לנו היו יהודים האוסטרלופיתקים מצד אחד, היה ידוע הומו ניאנדרטלנזי, הניאנדרטלים מצד שני,
הומו ארקטוס על כל הממצאים שנתגלו לאחר כך, לאחר מכן, הפך להיות קטגוריה שהוא מעין פח זבל כזה, שהוא לא מתאים להיות ניאנדרטל, הוא לא מתאים להיות אוסטרלופיתקוס, נשים אותו שם כהומו ארקטוס. וזו הייתה צרה צרורה שבמשך הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד גולגלות שלא ידענו בדיוק מה משמעותם, הושמו בסל הזה, בסל של קונביניאנס, בסל של נוחות. אני רק רוצה לציין שהקונספט הזה של מצעד של מינים, זה קונספט שמופיע לעתים, אפילו היום, בספרות הפופולרית ובמדיה, הוא מופיע חדשות לבקרים. אנחנו יכולים לראות את המצעד הזה, הומו ספיאנס, לאחר מכן יש לנו את הניאנדרטל, לאחר מכן יש לנו את הומו ארקטוס, לאחר מכן יש לנו כאן, במקרה הזה זה אוסטרלופיתקוס, ויש לנו כאן את הקוף, דברים כאלה. והדבר הזה הוא באמת שלט, בקליפורניה כמובן הם כולם ג'וגינג, ולאחר מכן יש לנו דוגמאות נוספות, אנחנו רואים את השרשרת הזאת של המודל האנה-ג'נטי. אפילו מד, אתם רואים כאן, שמו אותו כהומו ספיאנס, לאחר מכן יש את הניאנדרטל שנראה די אידיוט, ולאחר מכן הומו ארקטוס שנראה עוד יותר אידיוט, וככה הלאה. וזה דבר, זה מוטיב שבעצם שלט ושולט היום, ושולט עד היום בקרב לא מעטים מהחוקרים, ובוודאי בקרב המדיה הפופולרית. אני אומר את הדבר הזה, אני מזכיר את הדבר הזה, בגלל שיש לנו היום הרבה מאוד גולגלות של הומו ארקטוס, ואנחנו רואים שיש הבדלים ביניהם, וכל אלה שהושמו בגלל נוחות, הושמו בתוך הסל הזה שנקרא הומו ארקטוס, היום המחקרים המודרניים מתחילים בעצם לערער את הקונספציה הזאת, ואנחנו רואים שאפילו במסגרת, אני אחזור כמה שיקופיות אחורה, אפילו בקונספציה המודרנית אנחנו רואים שזה לא הדבר הזה, אפילו במסגרת מה שנקרא הומו ארקטוס, אנחנו רואים ויותר ויותר אנשים מעיזים להגיד שיש גם בתוך מה שקרוי הומו ארקטוס את לארג' במובן הגדול שלו, יש כמה וכמה ענפים ויש כמה וכמה מינים, והדברים הם באמת הנושא החם, הומו ארקטוס היום זה הנושא החם של, של מחקר האבולוציה של האדם. סליחה על זה שאני מקפיץ אתכם שוב פעם. אז אנחנו רואים למשל את הומו ארקטוס הסיני, איש פקינג, ואנחנו רואים את הומו ארקטוס האפריקאי, הם באמת דומים אחד לשני, אנחנו שוב פעם, להזכירכם, מצוידים באותם קריטריונים של הכרת הווריאציות שמאפיינות את המינים שאנחנו מכירים כמינים, עם הקריטריונים, עם אמת המידה הזאת, אנחנו הולכים ובוחנים את הנושא הזה שוב פעם מחדש. ולמרות שהם מאוד דומים אחד לשני, האפריקאי והסיני וזה שהגיע מיאבה, למרות שהם מאוד דומים אחד לשני, יש יותר ויותר קולות שאומרים שבעצם גם שם צריך לחלק אותם למינים שונים. מינים לא שהתפתחו אחד מתוך השני, אלא פשוט בצורה של שיח. ואפשר לראות את הדברים, יש הבדלים. השאלה היא תמיד, האם ההבדלים האלה, האם, וזאת הנקודה שאני מנסה להדגיש כל כך, האם שני יצורים כאלה, האם מוצדק להכניס אותם למין, לספקטרום שמאפיין מין מודרני היום, על פי מה שאנחנו מכירים אותו כשהוא היה עדיין חי. שימו לב, אנחנו יכולים לראות רכסי גבות עיניים ענקיים בפרט הזה ורכסים מאוד מאוד עדינים בפרט הזה. יש תמיד את האפשרות שאולי מדובר בשני מינים,
אולי מדובר בזכרים ובנקבות. כל הדברים האלה זה דברים שלא סגורים לגמרי. ואני מאמין, למרות שבשיטות סטטיסטיות היום, במה שנקרא multivariate analysis, כל הדברים האלה נותנים לנו כלים שהם כמעט כלים של עולם הגנטיקה. אנחנו עדיין לא סגורים על הנושא הזה לגמרי. השלב הזה של הומו ארקטוס. ובדיוק כמו שהיה לנו, זה הדבר שכל כך חשוב וכל כך יפה לראות ולהבין, כמו שהיה לנו את אותם יצורים שלא ידענו מה לעשות איתם במעבר מהומו הביליס להומו ארקטוס, ככה יש לנו את אותם יצורים בסוף התקופה של הומו ארקטוס. אנחנו מדברים כאן על תקופה שהיא בין 1.5 מיליון שנה ל-500,000 שנה, אולי קצת יותר. מינים שהם בסוף התקופה, גם מבחינה כרונולוגית, אם כי קשה מאוד לדעת בדיוק את התיארוך שלהם, אבל יותר מבחינה מורפולוגית, מבחינה אנטומית, זה דברים שאנחנו לא מצליחים להכריע בעניין הזה. בדיוק כמו שהיה לנו במעבר מהומו הביליס להומו ארקטוס, אותם מינים שלא ידענו מה לעשות איתם, יש לנו במעבר מהומו ארקטוס להומו ספיאנס, יש לנו גם כן מינים שאנחנו לא יודעים מה לעשות. אחת הדוגמאות היפהפיות זה הדוגמה הזאת של גולגולת שנתגלתה בשנות ה-30 של המאה הקודמת בגרמניה, נקראת הגולגולת משטיינהיים. הגולגולת משטיינהיים, אתם יכולים לראות, נפח המוח, אראה לכם אותה במבט קצת יותר מהצד, אתם יכולים לראות נפח מוח ענק, אם כי לא של הומו ספיאנס. אנחנו רואים רכסי גבות העיניים עדיין בולטים, אבל עדיין כבר לא דומים לאלה של הומו ארקטוס הקלאסי, וודאי לא של ההומו ספיאנס שבא לאחר מכן. ויש לנו דוגמה נוספת דווקא מהאזור שלנו, במערה יפהפייה, אני ממליץ לכל אחד, זה פארק לאומי, ממליץ לכל אחד לבקר אותה, במורד ואדי עמוד, אנחנו רואים את הכינרת ברקע ואת הגולן, יש מערה שנקראת מערת זוטיה או מערת הגליל. הערבים בזמנו קראו לה מערת זוטיה, שמשמעותה, או לפחות הם ייחסו לה מקום משכנם של שודדים. המערה הזאת נחפרה ב-1925 על ידי ארכיאולוג סמי חובב בשם טרוויל פיטר. והארכיאולוג הזה בחר במערה הזאת, וחבל שהוא בחר בה, בגלל שהוא לא היה מוכשר מאוד, הוא גם היה שיכור מאוד, על פי כל הדיווחים. אני רק, אנקדוטה מאוד מעניינת, אני בתור סטודנט של שנה א' או ב', נשלחתי לעשות כאן בור בדיקה בשפך, כלומר בכל מה שהוא בעצם הוציא מתוך המערה ב-1925, אני הגעתי למקום ב-1972 או משהו כזה, ופשוט לראות כמה דברים הוא בעצם לא הבחין בהם. אולי אפילו נמצא חלקים מהגולגולת שתכף תכירו אותה. ולמרבה האירוניה מצאנו הרבה מאוד בקבוקים של וויסקי. ובכן, הגולגולת שבכל זאת הוא מצא, היא גולגולת לא שלמה כמובן, אבל גולגולת מאוד מאוד חשובה. כי הגולגולת הזאת, אם כי קשה מאוד לתארך אותה, אין לנו ספק שהגולגולת הזאת מגיעה מתחתית המערה, מתחתית השכבות של המערה, משכבות שהן שכבות לפני השכבות של הניאנדרטלים. אז כל הדברים האלה נשמעים קצת במעוקם, אבל הדבר החשוב זה שהיא מאוד מאוד קדומה, קדומה לשכבות של הניאנדרטלים. ולמה היא כל כך חשובה? היא חשובה בגלל שגם היא, יש לנו את רכסי גבות העיניים, נראה אותם, רכסי גבות העיניים, יש לנו את המצח הנסוג, ויש לנו פנים פרימיטיביות, אם כי חלק קטן מאוד מהם שרד. כל הדברים האלה
שוב פעם מעלים את השאלה, וכמובן אין לנו לסת ואלמנטים אחרים של השלד, אבל היא אחת מאותן גולגלות שאנחנו לא בטוחים, שוב פעם, כמו הגולגולת של שטיינהיים, מה קורה איתה? האם אפשר לקרוא לה הומו ארקטוס מאוד מאוד מתקדם, או אולי לקרוא לה הומו ספיאנס מאוד מאוד פרימיטיבי? והמבחינים שביניכם ודאי שמים לב לכך שאני לא מדבר עדיין על ניאנדרטלים. מה קרה לניאנדרטלים? אנחנו נגיע לזה בהמשך. אבל הגולגולת הזאת היא באמת גולגולת ביניים, גולגולת שכל יופייה הוא בעתיקותה ובאנטומיה שאי אפשר להכריע לגביה האם היא הומו ארקטוס מתקדם מאוד או האם היא הומו ספיאנס מאוד מאוד פרימיטיבי. ואני תמיד כשאני מדבר על הגולגולת הזאת אני מזכיר את הסיפור האישי שלי. הייתי תלמיד לפני שנים רבות, תלמיד בברקלי, ואני נתבקשתי כסטודנט ישראלי, נתבקשתי לתת הרצאה על ממצא שנמצא בארץ, ובחרתי לדבר על הגולגולת הזאת. קראתי להרצאה איש הגליל, כי ככה קראו הגולגולת הזאת, נקראת איש הגליל, כמו איש פקינג ואיש הגליל. איש הגליל ומשמעותו, The Galilee Man and its significance. וההרצאה הזאת פורסמה בכל הקמפוס ובכל העיר, ואני לחרדתי ראיתי יותר מדי כמרים ונזירות, עד שהבנתי שהם באו לשמוע על איש גליל אחר. הם היו מנומסים ונשארו עד סוף ההרצאה. ואז, שימו לב, אני מספר לכם את אותו סיפור, אני קורא לו הסיפור המשעמם של האבולוציה שלנו, סיפור של עלייה הדרגתית בנפח המוח מצד אחד והתכווצותה של מערכת הלעיסה מצד שני. זה הסיפור שלנו. אבל אז מסתבר שכל אותם ענפים שדיברנו עליהם, ענפים שהלכו הצידה והחלו את דרכם האבולוציונית משל עצמם, גם בסיפור האבולוציה של האדם יש לנו את הענפים האלה. אחד הענפים המעניינים ביותר, ענפים צדדיים כאלה, הם הניאנדרטלים, שאני אקדיש לזה שני שיעורים שלמים. הניאנדרטלים שהלכו לדרכם התמיינו והפכו להיות ליצורים מאוד מאוד מוזרים. אבל אפילו לפני הניאנדרטלים, אנחנו מגיעים לפני כ-400-300 אלף שנה, אנחנו מגיעים ליצורים אימתניים, ענקיים, יצורים מאוד מאוד מוזרים. ולמה אנחנו שמים אותם על ענף צדדי? מהסיבה הפשוטה, שזה לא היה הפתרון האקונומי ביותר, החסכני ביותר, לקחת אותם בכוח ולשים אותם לאורך הרצף הכל כך נחמד שתיארתי לכם עד עכשיו. הרבה יותר חסכני והרבה יותר הגיוני לקחת אותם ולשים אותם בענף צדדי, כי באמת הם הולכים והופכים להיות יותר ויותר מוזרים. אחת הדוגמאות זה, למרות שהיצורים האלה כבר הכירו אותם כבר משנות ה-20 של המאה הקודמת, 1924, בגולגולת שמיד נכיר, הגולגולת שנקראת הגולגולת מרודזיה, איש רודזיה, הגולגלות האלה הן ענקיות, הפנים ענקיות, הם בממדים מפלצתיים. לתלמידי אני מביא תמיד את הגולגלות בשביל להראות להם, הם עוברים כאן בקהל, אבל כאן הקהל הוא יותר מדי גדול בשביל להציג לכם את הדברים האלה. זה פשוט דברים ענקיים. אני יודע, למשל, הרווח בין העיניים אצלנו, אני אעבור לשיקופית אחרי שהגולגולת הזאת נוקטה יותר, הרווח בין העיניים שלנו הוא
אצל אוכלוסיות של הומו ספיאנס הוא בערך 2-3 סנטימטר. כאן מדובר ב-6 סנטימטר רוחב בין האורביטות. תשימו לב לרכסי גבות העיניים, הם ענקיות, הרבה מעבר למה שהכרנו אצל הומו ארקטוס. הפנים מסיביות ביותר, ואנחנו נראה עוד כמה וכמה דוגמאות כאלה. אבל לפני כן, הגולגולת הזאת שהראיתי לכם היא גולגולת שיחסית נתגלתה לא מזמן, לפני כ-20 שנה. היא נתגלתה באתיופיה יחד עם הרבה מאוד כלים ארכיאולוגיים ויחד עם ממצא מאוד מיוחד על הפנים שלה. אפשר לראות יפה מאוד את החריצים האלה שנמצאים בדיוק בנקודה הזאת כאן. למעשה החריצים האלה, שהם חריצים שנעשו על ידי סכין אובסידיאן, זכוכית וולקנית, החריצים האלה הולכים מסביב לגולגולת, וכנראה אותו יצור, לא פחות ולא יותר, כנראה קורקף, כפי שהאינדיאנים האמריקאים נהגו לעשות. כמובן, זה דבר שאנחנו לא בטוחים בו, יכול להיות שהוא פשוט נאכל. ואתם יכולים לראות את החריצים האלה, ואם מישהו חושב שהחריצים האלה נעשו, על ידי המנקים של הגולגולת עם המכשירים שלנו, תנוח דעתם של אלה שחושדים בדבר הזה, בגלל שכאן למעשה היו חלקי סלע שהיו צמודים לעצם, והחריצים האלה, סלע גיאולוגי, והחריצים האלה בעצם עברו מתחת לסלע הגיאולוגי הזה. ככה שברור שזה נעשה עוד בזמנו, אולי עוד בחייו, אולי מיד לאחר מותו, מסיבה כזו או אחרת אנחנו לא יודעים. החיים אז לא היו פיקניק. ואתם תשימו לב, חלק מהכלים, זה המקום, זה האתר שבו נתגלתה הגולגולת הזאת, חלק מהכלים האלה היו הכלים שבהם הוא השתמש, והגרעינים שמהם הוא עשה את הכלים היו ענקיים. אנחנו בקושי מצליחים להרים אותם. ככה שמדובר באמת ביצורים מאוד מאוד מסיביים, מאוד מרשימים מבחינת ההופעה שלהם. ויש לנו עוד ועוד כאלה. זה איש רודסיה, נקרא ברוקן היל. תשימו לב לרכסי העיניים הענקיות. ואני כבר רוצה להסב את תשומת לבכם שרכסי העיניים הם לא סתם רכסים כמו שראינו אצל הומו ארקטוס, אלא אנחנו יכולים לראות שיש להם מרקם מיוחד במינו, מרקם שדומה למה שנקרא קוליפלאואר, כן? מרקם של כרובית. מרקם של כרובית. לדבר הזה נחזור יותר מאוחר. שוב פעם, שימו לב לגודל העצום של הפנים. אני גם רוצה להדגיש שרכסי גבות העיניים, שלא כמו אצל הומו ארקטוס, אנחנו רואים קודם כל הן ענקיות, והדבר השני, הן צונחות למרכז כאן בצורה שמקנה לפנים צורת לב. והדבר הנוסף זה שאין חריץ שמפריד את השיא שלהם משאר הגולגולת. כל הדברים האלה הם דברים מאוד מוזרים, דברים שעוזרים לנו לשים אותו בצד, לשכנע אותנו שמדובר כאן בענף שאין לו ולא כלום עם ההיסטוריה שלנו. הוא הלך והתפשט בעולם כולו ובעצם הלך בדרכו הוא ונכחד, ואנחנו לא יודעים בדיוק מתי, אבל קרוב לוודאי לפני 200 או 300 אלף שנה. אתם יכולים לראות בתצלום קצת דרמטי, אפשר לראות את מה שאני מדבר, את השקיעה הזאת של רכסי גבות העיניים למרכז, ואתם יכולים לראות את החיבורים משיא גובהם של רכסי גבות העיניים אל המצח. אנחנו לא מבינים מה בדיוק המשמעות, אני אנסה להציע דבר קצת יותר מאוחר. ויש לנו גולגולת נוספת מאותו סוג, גולגולת שנמצאה ביוון במערה עמוקה שנקראת פטרלונה. אתם יכולים לראות שעדיין היא מכוסה בסטלגמיטים, היא הייתה צמודה לקיר
וגולגולת נוספת מסין עם אותה קונפיגורציה, פנים ענקיות ואותה קונפיגורציה שבין המצח לבין רכסי גבות העיניים הענקיים האלה. וכבר אתם יכולים לראות שאנחנו לא יודעים מקורם מהיכן הוא, כנראה מאיזושהי אוכלוסייה של הומו ארקטוס הם הפכו להיות מאוד מאוד מיומנים ומאוד מאוד מוזרים בחזות שלהם. מה מקורם בדיוק אנחנו לא יודעים, אולי זה היה מאסיה, אולי היה מאפריקה, אולי היה מאירופה, כי גם באירופה אנחנו מוצאים אותם. אנחנו לא יודעים בדיוק מה היה הכיוון, מה היה הפולריות של המורפוקליין הזה, לא יודעים. אבל אלו יצורים שבאמת מעניינים מאין כמותם, כמעט כמו הניאנדרטלים, שגם אותם נכיר בקונטקסט דומה. אני מצאתי באחת מהחנויות שמוכרות את כל הציורים האלה של נסיכות על נמרים, וכמובן גם כלי אישון שונים וכל מיני חנויות בלונדון, מצאתי תמונה של צייר פנטסטי שאני לא יודע בדיוק את שמו, אבל הוא מצייר את הציורים של הסוריאליזם הפנטסטי הזה. ואני ראיתי את התמונה הזאת, אמרתי לעצמי, וואלה, זה נראה לי מתאר את אותה קבוצה. אני לא יודע אם הוא התכוון לזה או לא, אבל ככה לנגד עיניי אני רואה את הדבר הזה. הציור הזה הוא דמיוני, ולראיה, שימו לב, הם כולם הולכים עם פרסות. אוקיי? אבל כשאני מסתכל על הפנים הענקיות האלה, ככה אני מדמיין אותם לנגד רוחי. אולי אפילו יותר מוזרים, כפי שתראו מיד. ובכן, השאלה היא כמובן, וכבר נתתי כמה וכמה רמזים לכך, השאלה היא, למה יש לנו את רכסי גבות העיניים האלה בהיסטוריה האנושית שלנו וגם של קרובינו שהתפצלו מענף התפתחותנו אנו? מה המשמעות של רכסי הגבות האלה? אז יש את ההסבר המאוד מאוד מקובל, שבעצם רכסי גבות העיניים, מאחר וכל מערכת הלעיסה תלויה על החלק הצדדי של המצח, יכול להיות שכאשר מערכת הלעיסה היא גדולה מאוד ומסיבית, דבר שבערבון מוגבל כשמדובר בהומו הביליס וכמובן בהומו ארקטוס, יכול להיות שרכסי גבות העיניים, לפחות זאת תיאוריה אחת וזה אסכולה אחת של אנשים שחושבים שזה בעצם הביטוי לרכסי גבות העיניים המוזרים האלה, לא, רכסי גבות העיניים באופן כללי. וכאן במקרה שלנו יש לנו את הומו ספיאנס. הומו ספיאנס לא נזקק, על פי אותה אסכולה, לא נזקק לרכסי גבות עיניים, משום שהמצח אצלו הוא כל כך זקוף שהוא משמש במקום רכסי גבות העיניים האלה. זאת האסכולה. ואני רוצה להגיד לכם שבין הפרופסורים יש אנשים מוזרים ביותר, ואני מעיד על כך בגלל שאני מכיר את הפרופסור הזה. זה רוברט קרנץ מהאוניברסיטה בסיאטל, והוא, בשביל לפתור את הבעיה הזאת, כמובן אנחנו תמיד עורכים ניסיונות, הוא לקח העתק של רכסי גבות העיניים של הומו ארקטוס אפריקאי, עשה מהם העתקים באמצעות הקולגים שלו בבית ספר לרפואת שיניים, עשה והדביק את זה למצח עצמו, והלך כמעט חודשיים, קצת פחות מחודשיים, הלך עם הדבר הזה בשביל לראות איך נראה העולם בעיניהם של הומו ארקטוס למשל. אתם יכולים לראות, הוא פרופסור ססגוני משנות ה-60 עוד, הולך עם שיער ארוך, הוא הגיע למסקנה שזה בעצם להחזיק את השיער בצד. הוא כבר מת לצערי, הוא נפטר. הוא היה דמות באמת מאוד מאוד ססגונית, התרומה שלו למדע הייתה מינימלית, אבל הוא היה למשל ראש האגודה של הביגפוט, של הרגל הגדולה בארצות הברית. אני לא יודע אם אתם מכירים את הנושא הזה.
יש אגדה בקרב האינדיאנים של צפון-מערב ארצות-הברית, אגדה שעדיין מסתובב ביערות היפהפיים של, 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 של מה שנקרא ה-Redwoods, העצים האדומים, מסתובב עדיין יצור כדוגמת היטי, ועוד בכל חברה יש את, את היצור הזה, היצור שנקרא ביגפוט, בעל רגל גדולה. והיצור הזה הוא כמובן, אף אחד לא ראה אותו, אבל תמיד מוצאים את העקבות שלו, העקבות הענקיות. והוא נטל על עצמו, אולי אפילו בקריצה, נטל על עצמו את התפקיד המכובד להיות יושב ראש ה-Society, the Bigfoot Society. ובכן, זה רוברט קרנץ, ואתם יכולים לראות את רוברט קרנץ במבט מהצד, אפשר לראות כאן את רכסי גבות העיניים. זה היה ניסיון אחד. היום אנחנו בעצם, ואני בין אלה שתומכים ברעיון הזה, אנחנו מתייחסים אל רכסי גבות העיניים כבעצם כזווית שבין העיניים לבין מצח שהוא באמת מאוד מאוד אופקי. נפח המוח הוא מאוד מאוד קטן, אז הזווית הזאת שבין העיניים לבין המצח זה בעצם רכסי גבות העיניים. ורכסי גבות העיניים האלה, ככל שהנפח המוח הולך וגדל והולך ונשפך מעבר לעיניים, מעבר לרמות, אתם יכולים לראות אותו פה, הנה העיניים וזה המצח. אוקיי? וזאת באמת התיאוריה. התיאוריה אומרת שרכסי גבות העיניים הם קיימים, אבל הם בתוכו, טופוגרפית אנחנו לא רואים אותם, ובעצם הזקיפות של המצח נטלה את התפקיד שלהם. הזקיפות של המצח נובעת מההתקדמות הטופוגרפית של המצח ולחסות את אותה זווית שמאפיינת את מכונית הספורט הזאת, וכאן אנחנו רואים, אנחנו לא רואים את הזווית הזאת יותר. וזה כנראה ההסבר להיעלמותם של רכסי גבות העיניים. אבל אני רוצה לחזור אל אותה קבוצה מוזרה ולדבר על רכסי גבות העיניים שלהם, כי רכסי גבות העיניים שלהם הם מעבר למה שהכרנו אצל אוסטרלופיתקוס אפרנסיס, אצל הומו הביליס ואצל הומו ארקטוס בצורתם הקלאסית. פה אנחנו רואים משהו ענק, משהו עצום, ואנחנו רואים גם, כפי שאמרתי, את המרקם המאוד מאוד מיוחד הזה, מרקם שאין ספק, אין ספק שהוא תחת השפעתם של הורמונים מסוימים. ולכן יש יותר ויותר אנשים שמתייחסים אל גבות העיניים האלה, המיוחדות האלה, עם בצורתם החריגה הזאת, מתייחסים אליהם בעצם כאל סימני מין משניים. משהו שעוזר לנו בדיוק כמו שהזקן של הגבר אצלנו, או סימני מין אחרים, לא הסימני מין הראשוניים, אלא המשניים. ויש הבדלים גדולים מאוד בין הזכרים ובין הנקבות. ואני רוצה, בשביל לשכנע אתכם, אני רוצה רק להראות לכם כמה מה... שימו לב, בקלוס-אפ אנחנו רואים את הדבר הזה. אלה פני עצם, מרקם, בעלי מרקם, שהוא תחת השפעה של הורמונים. ואם אתם חושבים שהדברים האלה כבר נשכחו מזמן, אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם לכמה ביטויים שאפילו אנחנו משתמשים בהם, כמו למשל עזות מצח, דברים שבעצם מנסים לתאר את הסממנים הטיפוסיים של גברים. אנחנו יודעים שנשים מורטות את השערות של הגבות בשביל להבדילם מהגבות של דולצ'ין שאנחנו כולנו מכירים. שוב פעם, סממנים מובהקים, סממנים של מין משניים. ואם לא הצלחתי לשכנע אתכם עד עכשיו, אני רוצה להראות לכם
קודם כל, אצל כולם אנחנו רואים את אותה סטרוקטורה מיוחדת, וזאת שוב פעם, זה מרקם עצם לא הרגיל, זה מרקם עצם מיוחד במינו, מרקם שבצורה אקספרימנטלית אפשר היה לעשות אותו בהזרקות של הורמונים זכריים לנקבות של קופים. ושימו לב, שוב פעם, את אותו מרקם. מרקם דומה לקליפלאור, דומה לכרובית. אלא שכאן נקטתי בטריק מאוד מאוד לא הוגן. מה שאתם רואים פה בעצם, שזה נראה בדיוק כמו רכסי גבות העיניים של אותה קבוצה, דרך אגב, היא קיבלה בזמנים האחרונים את השם הומו היידלברגנזיס, בגלל לסת שנמצאה בהיידלברג. דומה מאוד, המרקם הזה דומה מאוד לאותם רכסים של אותה קבוצה. אבל תשימו לב, הדבר הזה, מהיכן הוא לקוח, השיקופית הזאת לקוחה מאתר אחר לגמרי. אתם רואים קופים, קוף, אנחנו רואים גם בצד ימין וגם בצד שמאל, אנחנו רואים את המרקם שדומה מאוד לרכסי גבות העיניים של הומו היידלברגנזיס. והקוף הזה חי היום, ואנחנו יודעים למה הדבר הזה מתקשר. הקוף הזה הוא מנדריל, המנדריל. ואם תשימו לב, המנדריל, תשימו לב באתר הזה בדיוק, שימו לב מה יש לו פה, את הדברים היפהפיים האלה. סימני מין משניים, לא בגבות במקרה הזה, אבל בכלל לא מן הנמנע, אם ניתן קצת לדמיון שלנו להשתולל, שאותם יצורים, גם להם היה כאן איזה מין דבר כזה. זה דבר שלא נדע מעולם כמובן, אבל הוא לא מגוחך לחלוטין, הוא לא פנטסטי לחלוטין. המרקם הזה, אני אראה לכם עוד תמונה אחת שלו, שימו לב, זה בדיוק המקום הזה שאותה עצם נושאת את המבנים הווסקולריים האלה, מבנים עשירים באספקת דם, צבעוניות פנטסטית, אלו מבנים של סימני מין משניים. זה מופיע גם אצל הנקבות של המנדריל, אבל בצורה הרבה הרבה יותר צנועה. אצל הזכרים זה מופיע בשיא יופיים. ואני חושב שעם זה סיימתי להיום. תודה רבה.